בואי נראה לה אותה, שהיא תראה, כשהיא תהיה גדולה. איפה הרי? שהייתה קטנה? כן. היא עכשיו עובר. What do you say then? I said when you sent it up through the internet, that when she sent her stomach over the internet. You know memories? Yeah, I Yes, know. you need to remember. That's why I did it. That's right. Very good. ברכה למי? שיהיה לנו לידה קלה, זה כן. ושיהיה לנו ילדה יפה בדיוק כמו אמא ואבא. היא יפה, אבל... וגם כמו סבא. את רוצה להגיד לה אבל משהו? למי? לילדה. לילדה? כן. אני גרה לא רחוק ממך, 40 דקות דרך. אוקיי. ואמא שלך מתביישת לבוא אליי. היא תבוא, היא תבוא. תכתוב זה כמה ימים לפני שיוצאת להוראה. לא יודע כמה ימים, אני לא יודע, זה יכול להיות גם חודש, די. יש לה חודש עוד, די. איך יש לך חודש? יש לה חודש היפה הזאת. מישהי עוד מעט יש לי חיים בת. כמה? עוד מעט. עוד כמה ימים. זה לא עוד כמה ימים, די. עוד יומיים. עוד יומיים. עוד יומיים. עוד שבוע. עוד שבוע, ממי, עוד שבוע. עוד שבוע, תחכי קצת. תגדלי קצת, תצאי חזקה. צריכה לצאת חזקה. קטנה, עכשיו תגדי את הקטנה. הזמן. לא, מה זה הזמן? מה יהיה עכשיו? מזל אריה? מזל בתולה? דיברנו... אריה. הם לא יהיו טובים איתנו, אריה. מה יהיה? אריה לא יהיה? אנחנו צריכים להיות למה? בסדר איתה. כן. צריכים להראות לה שאנחנו אוהבים אותה, שהיא תאהב אותנו. למה אם לא, היא לא תאהב אותנו. מי אמר? מזל אריה ומזל מאזניים יש בעיה. גם עם תאומים יש באמת? בעיה. גם עם תאומים יש בעיה. מזל מאזניים ומזל אריה מסתדרים מעולה ביחד, תדעו לכם. כן? כן? מעולה. אנחנו נראה, כשהיא תגדל אנחנו נראה. נראה. אני רוצה לראות. אתה תראה, אין בעיה. בעזרת השם. He said it's good. They're going good. Okay. We're gonna see if they go. העיקר שתהיה בריאה. זה הכי חשוב. בריאות, העיקר הבריאות. בריאות. בריאות אם היא תצא היום, נו, אז היום יום הולדת של של? מי? פרס. היא תלד מחר, היא לא תולד היום. הנשיא מדינה? כנראה שזה. ג'יני נולדה היא לא תרד היום. של לנין. ופתאום. כל כמה דקות היה צירים? 7. כל 7 דקות. היא אומרת, כל 7 דקות היה לה צירים יותר גדולים, והיא לא צעקה. היא אמרה לה, תצעקי. היא לא צעקה. למה? היא לא אוהבת לצעוק. אחר כך היא צעקה. היא לא יכלה לצעוק, למה? היא אומרת מתי שהיא צועקת, נו. היא לא נושמת. אז היא אמרה, אני לא צועקת, אני צריכה לנשום. מה? אין כלום? עוד מעט, לאט לאט. היא גיבורה, היא חזקה ולאט. Так, ножички я положу в сумку. הנה צ'וצ'יה קטנה. יכול שינה כל הזמן. למה שניסה בית?